טוב, אז אהלן חברים, אנחנו בשעה מספר 20 בפרק המילולי השני של מועד חורף 21. בואו נפצח אותו ביחד. שואלים אותי מה הן היסודות הכימיים האחרים הנזכרים בשורה מספר 14. אוקיי, אז אני מסמן את שורה מספר 14, ואני רואה כבר את המילה אחרים שאני צריך בעצם להבין על מה מדובר כאן. אז בואו נעלה למעלה אפילו מתחילת הפסקה ונתחיל לקרוא. אז אפשר להכיל בקלות מושגים אלו על חפצים מעשי ידי אדם, אך האומנם הם חלים גם על עולם הטבע. אריסטו גרס שכך הוא הדבר. לנבט של עץ תפוח, למשל, יש סיבה חומרית. כיום היינו אומרים שהיא חמצן, פחמן, מימן ויסודות כימיים אחרים, וסיבה צורנית. טוב, מפה כבר זה משהו אחר. אז היסודות הכימיים אחרים מדברים על הסיבה החומרית. כלומר, ממה עשוי הנבט של עץ התפוח. אז יש לי כבר את חמצן, פחמן ומימן, אז יסודות הכימיים אחרים זה אמור להיות מי שלא הם. בוא ניגש לתשובות. אחד, כל הסידות הכימיים מוצאים בטבע, חוץ מחמצן, פחמן ומימן, לא נכון. אוקיי? לא כל היסודות הכימיים המצויים בטבע הם בסופו של דבר הסיבה החומרית של נבט. שתיים, כל היסודות הכימיים הם המרכיבים נבט של עץ תפוח, זולת, כלומר חוץ מחמצן פחמן ומימן, שזו בדיוק התשובה שלה, תשובה מספר 2.